סיימתי שיחה ארוכה, פגישת עבודה, שיחה טלפונית, ואני רוצה את הכל מסוכם בקצרה, שעה של שיחה, חצי שעה של שיחה. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה בקלות ובמהירות. אני נכנס לנוטבוק LM, פלוס העלאת מקורות, אני נכנס לקבצים, ואני הולך לגוגל דרייב, לשם העליתי כבר את ההקלטה. במקורות אני אראה איך שזה נטען, ותוך דקה, שניים, אני אוכל לקבל תקציר של השיחה, אני אוכל גם להקליד שאלה, לדייק אותו, להוציא מתוך זה מידע. אז זהו, תשתמשו ותהנו, כלי מאוד שימושי ויעיל. להתראות.